שלום, סליחה על האיחור. היו המון פרקים. אשרינו שזכינו של ארץ ישראל יש פרקים. כיוון שיש הרבה יהודים. אורות, קוף, פף, אין, שורה שבע. העניינים שחוץ מזו של גדולת אינסוף. ריבונו של גדולת אינסוף, הכוונה שאנחנו לא יכולים להבין שום דבר על ריבונו של עולם. ריבונו של עולם הוא אינסופי, והוא חומק מכל אמירה. כל אמירה היא הגדרה, היא אליליות רוחנית. ראינו בסוף העמוד הקודם, אליליות רוחנית. יש אליליות גשמית, פסל ותמונה, ויש אליליות רוחנית, פסל ותמונה בראש. זה כתוב בספר הזוהר, שלא תעשה לך פסל ותמונה גם במחשבה. הפסל והתמונה מגדירים, האלו כזה הוא כזה, אסור לך לעשות פסל ותמונה, אפילו תמונה מחשבית, תמונה תיאורית. אז אם כן, כל מה שיכולים לומר זה גדלות אינסוף. כן, אבל אז יש בעיה שלא יודעים כלום על הקדוש ברוך הוא ורוצים להתקרב, ואם לא אומרים כלום זה פותח פתח שאנשים יגידו אבל עם שטויות. אז מה אתה מציע? פה מתחילה ההצעה החיובית. עד עכשיו היה ניקוי טעויות, תשובה, העניינים שחוץ מזו של גדולת אינסוף, שהן הסברות. יש הסברות, מלא הסברות, רחום וחנון, בלי סוף הסברות, שהן הסברות להגיע על ידן למקור האמונה. צריך אמונה בשם, זה ראינו פה אלף פעמים בשורה השנייה של המאמר, כל הסיבוכים בגלל יוונות ערפילים במושג האמונה, וגם בשורה 6-5 בסוף הערת האמונה, הערה כללית. ראינו בקוף רב ד' דיבור המתחיל עיקר, עיקר האמונה היא בגדולת שלמות אין זוף. אבל אז אני לא מבין כלום, צריך להסביר. משל יהודי, הוא לא מבין עברית, אז צריך להסביר לו באנגלית, צריך להסביר לו באיזושהי שפה שיבין מה שאומרים לו. אז כל ההסברות, רחום וחנון, דרך הפעמים, מלא מלא ספרים על גבי ספרים, אז מה זה? הנם בגדר איברין דמלכה, יש מהם בגדר לבושים. זה לא המלך, זה גילויים של המלך, איברים של המלך, יד השם,
הנה השם. זה הביטויים שיש. מה זה יד השם? איך השם פועל? הרי זה אדם רגליו, וזה הארץ עומדת. זה אפשר לקרוא לזה גם לבושים דמלכה. לבושים זה פחות מאיברים. האדם זה לא איברים שלו. ואם חס וחלילה יש לו תאונה באצבע, אז הוא כבר לא אותו בן אדם. האדם זה הנשמה הפנימית. אבל הנשמה הפנימית מתגלה באיברים. באיברים פשוטים, יד, רגל, ובאיברים יותר משוכללים. עין, אוזן, ועוד יותר משוכללים. מחשבה, רצון. המחשבה זה עוד לא הנשמה. הרצון זה עוד לא הנשמה. זה גילויים פנימיים של הנשמה. אבל זה לא הנשמה. יש גם הלבושים של האדם. אז הלבושים, אני רואה, הוא נמוך, הוא גבוה, הוא רזה, וכן הלאה. אז יש לבושים, יש איברים. אז לאיברים של האדם, אני מכיר אותו. אני רואה, או, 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 או. זה משה, זה חיים. איך אתה יודע? ראית את נשמתו? לא, לא. אבל אני יודע שלא מחליפים, שהנשמות לא מחליפות גוף, מחליפות גוף וכו' וכו'. על פי זה אני מזהה אותו. אף על פי שהגוף שלו, אין מה לעשות. זה לא הוא. זה גילוי שלו. אצל אדם זה יכול להיות גם גילוי כוזב. בחור חייכן, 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 אז בחורה מתחתנת איתו, בסוף מתברר שהוא שתלטן. אבל יש לו פנים נחמדות. גם יכול להיות להפך. יש לו פנים דוחות, אבל בפנים הוא סהר. לכן הלבושים של אדם שיכולים להטעות. גם האיברים. אדם גבוה, ענק. הוא חלש. אדם קטנצ'יק. גיבור. פעם היה פה תלמיד קטנצ'יק. מאנגליה. קטן, רזה, ביישן. בשיעור היום, תראו את זה. יום אחד בשער שכם היה, התנפלו עליו שלושה ערבים. חיסל את שלושתם. הייתה לו חגורה שרועה. אמרתי לו למחרת, נו, ערבים עשו, לא, לא, אני עשיתי לו. אז הוא גירי קטן, זה גירי. לא, לא, לא קטן בכלל, וזו חגורה שרועה. מומלץ, לבנות, יהיה להם חגורה, שחורה זה הרבה עבודה, חגורה ירוקה, משהו. ככה מי שיטריד את הבנות, תשבור לו כמה עצמות, וזה יחנך, מצווה לחנך. אז כל הבנות ילמדו הגנה עצמית, ישברו לו כמה שיניים, יעברו לו עין אחת, ואז אחרים ישבו בשביל. זה נימוס מינימלי לדבר אל כל אדם בשפה שהוא מילים. סיפרתי סיפור על הבחור שלא מוצא שידוך. יש לו צלקת מכוערת. אמר לו רב קניבסקי, ואתה אומר למה יש לך צלקת? לא, זה אישי. הבחורה הבאה תגיד. לא, לא, זה אישי, תגיד. טוב, הרב, ציבה, ציבה. הבחורה, אומרים לו, יש לו צלקת, אני לא רוצה להיפגיד. הוא אומר, בבקשה, תפגשי איתי דקה. בבקשה, תקשיב ממה שרוצה לומר. הרב קניאבסקי ביקש, ייקח חצי דקה. אחר כך זה יכול ללכת, טוב, טוב. פעם, ערבים התנפלו, ערבי התנפל על... נערה, לאנוס אותה. הלכתי, הצלתי אותה, לחמתי, היה לו סכין, חתכתי את הפנים. בנס לא קרה לי כלום ביטחונים וזה. היא מתחילה לקרות. למד בורך. זה אני. אבא שלי מחבס אותך כבר 6-7 שנים.
בעצם הפנים שלך יפות. והתרתנו, יש דבר בילדים. אז מה? אז קשה אדם לשפוט על פי האיברים, ובוודאי על פי הלבושים. עשיר מתרפס לעני, אני מתרפס לעשיר. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין רמייה. האיברים, הלבושים, מאפשרים לנחש קצת. אפשר לקרוא לזה לנחש, אפשר לקרוא לזה לשער. אני משער לעצמי. נודע בשערים, אל תקרא בשערים אלא בשיעורים. משער יותר. למה כזו יכול להיות שלו בגדים סותרים? יש לו בגד, לכאורה, יש לו בגד של חסד, בגד של דין. בפיוט של אשכנזים אין עורך דין. לבושו צדקה, מעטהו קנאה. מעטה זה רחב, זה כזה, נאפד נקמה, עפודה רחבה. סתרו יושב. לכן, עצתו אמונה. צריך אמונה בשם, כי לפעמים הוא מתגלה כך או כך או כך. הבנו קצת. אז אנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא דרך לבושיו. אבל בשביל זה לא הוא, אבל זה גילויו. האדם הזה, אף אחד לא ראה אותו, אבל הוא עוזר לכולם. לא, אז יש לו לב טוב. מה אתה יודע אם לא ראית אותו? אם הייתי רואה אותו. אני רואה מה הוא עושה. אז יש איברים דמלכה, יש לבושים דמלכה, שזה פחות. אומן, אז זה שום דבר. לומר, מה יד השם, אפשר לזלזל. לא. אומן דבזה לבושים דמלכה, מי שקורע את הבגדים של המלך, גם הוא מרים יד ומתרב בנפשו. אתה ניגש אל המלך, קורע לו את הבגד. אולי הרבה סוער. אם לא מיטה. אבל לא פגעתי במלך, רק בבגד. אבל זה הבגד של המלך. זה לא סתם בגד של בלבד. אז כל מה שאנחנו מכירים על הקדוש ברוך הוא, אלה הם גילויו. או במילים אחרות, בגדה. איברים דמלכה, זוהר יתרופה, לבושים דמלכה, זוהר בהר, קופיוד, הגדרה אליליות, פסל ותמונה, אין זוהר נסוג ובחמזה, אין תיגוני זוהר, תיגון סמרפה ובהגרה. הבנו, זה מקורות רזיים. כן? אם אתה מזלזל, אתה לא יכול לזלזל ולהתנקר בגילויים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה חסד. נעשה חסד, חסד ללבים, רב חסד. שטויות חסד. אני אדבק בשם. אבל לא בחסד, חסד זה לא הוא. נכון, החסד זה לא הוא, אבל החסד זה גילוי שלו. ואם אתה דורך על החסד, אתה מתחייב בנפשך, כי זה גילוי של המלך, הקדוש ברוך הוא. לא, ירמיהו ט', מובא בסוף מורה נבוכים. לא יתעלה לחכם בחוכמתו. לא יתעלה לגיבור וגבורתו. מה זה גבורה? פיל יותר גיבור. ולא יתעלה, לא קדם לא יתעלה לאשר באושרו. מה יש לך אושר? משבר והקושוק יותר. לא יתעלל גיבור ובאתו. גיבור זה יותר כבר מכסף, כי זה, אני גיבור. אבל יש יותר גיבור. ולא יתעלל חכם בחוכמתו. אין הכוונה חוכמה בשולחן ארוך. טיפוס חכם יודע להסתדר בחיים, כמו שאומרים,
באנגלית, oh, he's clever, הוא יודע להסתדר. יודע להסתדר, אני לא יודע להסתדר. ואם הוא עלי בודד, מה הוא יודע להסתדר? כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. לדעת את השם, קושיה. מי יכול לדעת את השם? לדעת את השם, זה אנשים בודדים. זה הרמב״ם, זה הרב קוק. מה זה לא אני ולא אשתי ולא יודעים מה רוצים ממני. רגע אומר הרמב״ם, זה נגמר פשוט. השכל ויודע אותי, כי אני עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. לא כתוב כי אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, דברים מופשטים, מחשבים. חסד, משפט וצדקה. מה ההבדל בין זה? זה מסגר פרק הקודם. כל פנים מידות טובות. חסד, זה מה שנקרא לדעת את השם. לדעת שהוא עושה חסד, משפט וצדקה, תלמד חומש, תנ"ך ותראה. כי באלך חפצתי נאום השם. השם רוצה, הוא מתגלה בחסד משפט וצדקה, והוא רוצה שנעשה מחסד משפט וצדקה. אם אתה לא עושה חסד משפט וצדקה, אם אתה מזלזל בזה, אתה קורע את הבגדים של המלך. אז יש אנשים אומרים, יש להם קושיות, הוגים, קושיות ידועות. למחוק עמלק זה אכזרי. אז מה? אז האל הוא אכזרי. תגיד, אתה לא נורמל? ועקדת יצרק. וגם עקדת יצרק. ועקדת אתה לא נורמל? ריבונו של עולם הוא לא אכזרי? לומר שהוא אכזרי זה לקרוא את הבגדים של המלך. אז למה מציבה על עמלק? זה רחמים! לצוות על עמלק. זה רחמים להרוג את היטלר. זה לא אכזריות. רחמי רשעים, אכזרי. שאול שחמל על הגג, זה לא רחמים, זה אכזריות. אז אתה לא יכול לומר מה, אז הוא אכזרי, אז הוא אכזרי, הוא עושה מה שהוא רוצה. אחד אמר, אין שום הבדל בין למחות את עמלק לניח תפילין. השם ציבה, השם ציבה, זה נכון, השם ציבה, השם ציבה. אבל לבושי דמלכה, כי אני לא רוצה לישון. זה מנחש. נכון, אבל לכן אמרנו, נודע בשערים בעלה, בשיעורים בעלה. יש נחוש יותר טוב, נחוש פחות טוב. זה לאט לאט, זה השערה. אפשר לקרוא לזה בלועזית. אינטואיציה. אינטואיציה זה מבט. יש שמיעה, מסביר, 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 מבט. ספר הכוזרי. בספר הזה זה לא ראיה, אלא ראייה. לא יודע איך זה בערבית, משחק מילים, לא ראיה, אלא ראייה. זה אינטואיציה. זה בא מלטינית אינטואיטו, לראות, להסתכל. אז יש אינטואיציה נכונה, אינטואיציה לא נכונה, אז לכן צריך ללמוד, אדם מזכך, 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 לאט לאט. אז בואו הוא אומר את זה בקיצור, הוא במאמר, דעת אלוקים, באריכות, גדולה מאוד. מכירים את השם, דרך, אפשר לקרוא לזה מידותיו. מידותיו זה תכונותיו, זה גילוייו, לא גילוייו העצמיים, כי עצמיות אנחנו לא מכירים, אלא גילוייו. דימו אותך ולא כפי ישך, וישבוך לפי מעשה. זה בשיר הכבוד, ובשיר הייחוד. ממעשיך יקרנו. אף על פי שזה לא שלם. נכון. אתה לא יכול להכיר אדם על פי מעשיו. עד תום, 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 נשמתו. נכון. אבל די טוב.
ונפגשת עם בחור, מה לעשות? לבדוק אם יש לו מידות טובות. לכן יכול לבדוק. שאני אנשים שמכירים אותו, יש לו מידות טובות. אולי יש לו מידות רעות והוא מסתיר. יכול להיות, יכול להיות. זה לא 100%, אבל כמה שאפשר. תבקשי, תחקרי. בוודאי, אפשר גם בזה לבדוק. הוא כולו נחמד בישיבה מחייך, וכולם אחרי מתחתן מרביץ לאשתו. יכול להיות. לא בישיבה הזאת. היה אחד בישיבה הזאת. עבר לישיבה אחר. אז מן דבזה, לבושין דמלכה, גם הוא מרים יד, הוא מתחייב בנפשו. לא רק מי שמבזה את הקדוש ברוך הוא, גם מי שמבזה את מידותיו. גם הוא במצב חמור. ומכל מקום צריכים לבאר בהדרגה את ההבדלים שבין עיקר האמונה ובין הסברותיה. יש האמונה ויש הסברים. זה לא אותו דבר, אמונה והסברים. לא אותו דבר. מדרגות בין האמונה וההסברים. צריך לדעת איפה זה אמונה, איפה עיקר האמונה ואיפה הסברה. איפה מתחיל הלבוש, ואיפה נגמר הלבוש, איפה מתחיל האיבר. וגם באיברים יש מדרגות. עיניים זה יותר מאצבע, אומר אחר כך. וגם בין הסברות עצמן, כמו שאמרנו, איבר זה יותר מלבוש. וגם לבוש. יש לבוש רחב, יש רחוב יותר צמוד, יותר צמוד. לבוש צמוד, צמוד. אפשר לנחש לגוף. מבחינה הלכתית, כל עבר שצריך כיסוי, אסור לבוש צמוד. גם אצל נשים, גם אצל גברים. אמנם לא רואים את האור, אבל רואים את הצורה. צריך בגדים רחבים. מה שנקרא אצל אנשים, אופנת השכבות. שכבה, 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 ושכבה. לא מבחינים בצורת זה. אז יש הכי, הלבוש, הכי, הכי, הכי צמוד של הקדוש ברוך הוא. זה התפילין. חייבים, מגיע לך על עצמי. ומה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, ומי קמך ישראל, גוי אחד בארץ, בוחר. אז יש מדרגות בין הלבושים, יש מדרגות בין האיברים. איך בהלכה, יש איברים שהחיים תלויים בהם, יש איברים שהחיים לא תלויים בהם. הלב, ריאות, תלויים בהם. ידיים, לא תלויים בהם. צריך להציל הכל, נכון? אבל אדם יש לו תאונה, קודם תציל את הלב, קודם תציל את הריאות, אחר כך תציל את הלב. צריך להבחין. איפה עובר הגבול? כי אתה יכול להתבלבל ולדבר על ריבונו של עולם בזמן שאתה חושב שאתה מדבר על לבושם ואיברם. צריך לדעת איפה הגבול. כל השאלות האלה, למה דיברנו על זה פעם, פעמיים, שלוש, למה השם עושה את זה? אשר עליו או עליהם? עליו, עליו. אלילות. אתה רוצה שנסביר במילים שלנו את החשבונות של הקדוש ברוך הוא? יותר מזה. אתה רוצה להסביר במילים שלנו את החשבונות של אברהם אבינו? אידיוט. או חשבונות של נביא, של דוד המלך? אידיוט. אפילו של אדם. יש לך חשבונות אחרים לחלוטין. מה אתה מקטים דוד המלך לנו? חסר לדעת. עד כאן. פה דיברת על מידותיו. סטופ. עכשיו אתה מדבר על עצמותו.
עצור. עצור. על זה מוסבר בספר, שכחתי שמו, שיעור קומה, של רבי משה קורדוברו, והחיות רצו ושוב, כמראה הבזק. יש לי תנור עם אש, לבינים. אבל הלבינים, יש מרווחים בין הלבינים. אז לפעמים יש שלהבת, מתפרצת החוצה וחוזרת מיד. המלאכים, הם מתגעגעים לקדוש ברוך הוא, רצים על הקדוש ברוך הוא, עצור, לשור. רצים, לשור, רצות, לשור. כמראה הבזק, כאור המציץ בין החרסים. וגם אדם, הלימוד, הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, מתגעגע, עצור, חזור אחור. אבל אני רוצה ללמוד, מתגעגע. רץ חזור. לכן צריך לדעת איפה התמרור. עצור. על חטא שחטאנו בתימהון לבב. איפה כתוב אסור לתמוע? מה יש איסור לתמוע? תשובה, אמר המהר"ל דיסקין. יש אדם אומר, אני תמה על הקדוש ברוך הוא. אני תמה עליו. שהוא עושה דברים כאלה. לא יודע מה הוא עושה, הוא עושה שואה, זה... תירגע. ספר קהלת. ריבונו של עולם הוא למעלה, אתה למטה, על כן יהיו דבריך מועטים. תשים פה איזה סוגר לפה, איזה מנעול. אל תדבר על הקדוש ברוך הוא, כאילו החבר שלך מהסניף. לכן צריך לדעת הגבולות. מתי אני אדבר על עצמותו ידברה? ומתי אני אדבר על גילויו? וגם אני אדבר על גילויו. יש הרבה מדרגות. מידת החסד היא חובקת עולמי עולמי עולמי. יש דברים יותר קטנים. הכל קדוש. אבל דברים קטנים שהשם יתגלה. יש סגולות, בסדר, כתוב בגמרא, אמת ויציב, אבל יש הבדל גדול. לכן אתה צריך לדעת מה המדרגות. על זה מחלוקת ענקית. בין תלמידי הבעל שם טוב, הבעל שם טוב והגר"א. הבעל שם טוב חידש חידוש, חידוש חינוכי רוחני קדושתי. ריבונו של עולם נמצא בכל מקום. אם אתה תזכור כל הזמן שריבונו של עולם נמצא בכל מקום, אתה תתנהג בקדושה, בטהרה, במידות טובות וכן הלאה וכן הלאה. אמר נפש החיים, חניכים אפולוגית, תמידו של הגר"א, שער ג' אתה לא יכול לומר כדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אין לו מקום. למה נקרא מקום? כי הוא מקומו של עולם ואין עולם מקומו. אתה יכול לומר שהוא מתגלה בכל מקום. אתה יכול לומר מבחינתי הוא נמצא בכל מקום. אבל אתה לא יכול לומר מבחינתו. הוא מעל המקום, ואחרי המקום, ולפני המקום, מתגלה במקום. אחרי, אמר, זה רבי חיים מוולוז'ין, בשער ג', ובסוף יש פרקים, כתוב פרקים. פרקים זה אזהרות מעשיות, מסקנות. אם אתה אומר, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אז אפשר ללמוד תורה בשירותים, הוא לא נמצא בשירותים, ובוודאי נמצא בשירותים. אבל אי אפשר ללמוד תורה, למה לא? יש מדרגות, הוא נמצא בשירותים, אבל הוא נמצא יותר במטבח,
הוא נמצא במטבח, אבל נמצא יותר פה בבית הכנסת. הוא נמצא בפורים, אבל הוא נמצא יותר בשבת. מדרגות. הוא נמצא בברכת המוציא, אבל הוא נמצא יותר בברכת המזון. הוא נמצא אצל אחד שלומד תורה, יותר אצל שניים, יותר אצל שלושות, שלוש, חמישה, עשרה. מדרגות בגילויי השם במציאות. אם אתה אומר, השם נמצא, או שנמצא או שלא נמצא, אז הוא נמצא בכל. הוא גם נמצא בחזיר. נו, בוודאי, איך חזיר יכול להתקיים? אז אפשר לאכול חזיר. לא, אי אפשר לאכול חזיר. הוא נמצא בצורה גלילה. אז אני צריך להבחין. לא לומר הקדוש ברוך הוא נמצא, אלא אורו נמצא. זה כן, רצונו, חוכמתו, זה ביטויים שונים. הרמב"ם אומר, שכלו נמצא. רבי שמעון גרול, רבי יצחק בן לטיף, רצונו נמצא. אפשר לומר, שכינתו נמצא. בסדר. סגנונות שונים. אבל לא הוא. כי אם הוא נמצא, או שנמצא או שלא נמצא, אז הכל אותו דבר. וגם כשהוא נמצא, ולא הוא נדברה, אלא אורו, יש מדרגות. המבדיל. בין קודש לחול. הוא נמצא גם בחול. ובין ישראל העמים, גם העמים הם בצלם אלוקים. ובין המשביל שיש להם מהמעשה, גם שיש להם מהמעשה הוא נמצא. גם לא לחושך. גם בחושך הוא נמצא בפי, שאפשר כל כך לתפקד, אבל הוא נמצא. כלומר, אורו נמצא. אז למה אתה אומר הוא נמצא? קיצור, קיצור לשון. ברכות כפחת, אמרו לפני מותו, שרבחן מזכאי, אמרו לו תמידיו, רבינו ברכינו. יהי רצון שתהיה יראת השם כיראת בשר ודם. אמרו לו, זה הכל? אמר, הלוואי. כי כשאדם עושה עבירה, הוא מסתכל, מי רואה לי? אז אותו דבר, אתה רוצה לעשות עבירה, תחשוב, ריבונו של עולם, הוא רואה, הוא פה. נכון? נכון, הוא רואה, הוא פה. אבל כוונה, שכינתו. חפץ חיים, נסעו בעגלה, עצרו, גנבו פירות מהעצים של הגויים. הוא צעק, רואים! עלו על העגלה, נסעו. כמו מי רואה? ריבונו של עולם. אז זה נכון. אפשר לקרוא לזה בלשונות אחרים. זה בנפש החיים. סובב כל העלמים, ממלא כל העלמים. סובב, הוא מעל כל העולמים. אבל הוא ממלא מחיי את העולם. ברור. סובב כל העלמים, זה לאלה, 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 ממלא כל העלמים. בספר התניה הוא דן באותם העניינים בשער הייחוד והאמונה עם הסברים קצת שונים. אפשר לקרוא לזה בלועזית טרנסנדנטי אימננטי, טרנסנדנטי מעל מעל טרנס אימננטי. אפשר לקרוא לזה בברכות ברוך אתה, אתה. ברור? אלוקים יכולה, בורא. שליש, גוף שלישי. גוף שלישי רחוק, גוף שני קרוב. נכון. גם זה בלמיס. אפשר לקרוא לזה בעוד שם. אובייקטיבי, סובייקטיבי. אתה בחור טוב. איך אתה יודע שהוא בחור טוב? עושה לי טובות. יכול להיות שעוזר לא עוזר. שעושה רעות לאחרים, יכול להיות, אבל לי הוא בחור טוב, סובייקטיבי איתו. מה הוא? אני לא רוצה. אמר הפילוסוף קאנט,
כל הידיעות שלנו סובייקטיביות. אובייקטיביות, אין לנו ידיעות. אנחנו יודעים את הפנומנון הגילוי, ולא הנומנון המהות. את הדבר כשלעצמו, דסדינג אנזיש, דסדינג הדבר, דסדינג אנזיש, אנ, כשזיש עצמו, אנחנו לא יודעים. אז היה כזה, כאן השפעה עצומה, אחר כך אנשים אמרו, רגע, זה, קוראים לזה פוסט-קנטיאנים, אחר כך אמרו, לא, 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 טוב, נאו-קנטיאנים. הייתה אופנה עצומה, נאו-קנטיאנים. אז רב אחד כתב לרב קוק, זה להגרור, נאו-קנטיאנים, היה בנגיעה, וזה, וזה, וזה. לא, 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 לא. מה ש... אומר הרב קוק ויגר, מה שהוא אמר אובייקטיבי, סובייקטיבי, ידענו מזמן. לא צריך אותו. רק שנייה. הלו שלום? כן, סיימת? טוב, אז אני מגיע עכשיו, אני מפסיק את השיעור, ואני מגיע, איפה ניפגש? אמרנו איפה, כן? אתה יודע איפה זה מדרשה לבנות? אתה יודע איפה זה חניית הרובע? כן, יש שתי חניות, כשאתה בא משער יפו, אחת ימינה, אחת שמאלה, אז בחניה שמאלה, בסדר? הוא אמר לקאנט נשוב, הוא כותב לו, הכותב, לא, לא לקאנט נשוב, למשה רבנו נשוב, לסיני נשוב, ואוי, שכחתי להשתמש בזה, לכל אהובינו נשוב.